נכון, צודק, תשפריט. תשפריט עכשיו, או שאני אעשה את זה, תביא. אבל זה מסדיר את הסיגריה שלי. תביא, אני משפריץ עליו, נשבע לך לא עליך, נשבע לך לא עליך. נשבע לך לא עליך, נשבע לך לא עליך. אתה גם ככה זוכפת. אתה מתפתפת, זה יהיה למיטה, לא נעים. זהו, תן לי להליץ, תן לי להליץ. מה אתה עושה שם? אין זה מה. נפסתי. אין, בן, נורא. לא! לא! בוא, לא רוצה לראות את זה. בוא, לא רוצה לצלם את זה אבל. אני פוחד שהוא יבוא מאחורה. אני מסוגל לבוא.